היי כולם, מה נשמע? כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-27 בינואר דיברנו על זה פעם שעברה, 27 בינואר ל-3 בפברואר 2018 אני מאמין, נכון? בואו נראה מה יש לנו השבוע בשמיים. אז אנחנו מגיעים לשבוע מאוד מיוחד, אנחנו מגיעים לשבוע שבו יש בעצם את הסופרמון האחרון לשנה הזאת. הוא נקרא גם ירח כחול. בעבר, כאשר היה שני ירחים מלאים באותו חודש, היה נקרא מה שנקרא blue moon. לא קורה הרבה ולכן נוצר הפתגם once in a blue moon. אז יש לנו blue moon ממש ב-31 לינואר. הוא גם יהיה super moon, אז הוא יהיה יותר גדול ויותר בהיר מירח רגיל, והוא גם עובר בעצם ליקוי ירח מלא. לא להתרגש, לא תוכלו לראות אותו מישראל. זה מגיע אלינו גם ממש בשוליים של הצל וגם בשעות אחר הצהריים. אז אנחנו נושפע מזה, אבל לא נושפע מזה מאוד מאוד חזק, ובטח שלא נוכל לראות את זה לצערי בשמיים. אבל זה עדיין מורגש, וזה מורגש במיוחד בספרות הרגשיות, האינטואיטיביות. אנחנו יכולים להרגיש ש... משהו עובר שינוי בעולם הפנימי והרגשי שלנו בזמן הזה. זה זמן שבו אפשר להחליף את הפילטר שדרכו אנחנו מזדהים עם העולם, שדרכו אנחנו נקשרים עם העולם, שדרכו אנחנו בעצם נותנים מעצמנו, וזה מוזר, לאסטרולוגים ביניכם שאני מדבר על ירח ואני אומר נותנים ולא סופגים. אז כן, סופגים ונותנים, ואני אגיד לכם גם למה. הליקוי הזה, הירח המלא הזה, יהיה בצמוד לסרס, אלוהי דמטר, אלת הטבע, אלת האדמה, גאיה, סליחה. והירח הזה, דמטר מדברת על כמה שאנחנו נותנים ומקבלים. מאיתנו לעולם ומהעולם אלינו חזרה, כל היחסים האלה והגליות שלהם. אז החילוף של עונות השנה, שלפעמים אנחנו בקור ובחורף, ולפעמים אנחנו בפריחה ובאביב. אז יש לנו פה זמן בעצם לשינוי, שינוי אישי, שינוי פנימי, שינוי רגשי, שינוי שיכול להוביל ליותר סיפוק מהתהליך הזה של הנתינה והלקיחה. ותמיד שאני רואה את דמטר עושה איזשהו מהלך משמעותי במפה, אני נזכר בכדור הארץ. זה זמן משמעותי עבור כדור הארץ. הבעיות שהוא חווה, גם מזג האוויר הזה שאנחנו חווים עכשיו, האקסטרימי בכל העולם, בתור איזשהו ניסיון של מערכת ההגנה של כדור הארץ, לקרר את עצמה. פשוט לקרר את עצמה. מהלך שלא כל כך הולך לצערי. אז איפה אנחנו בכל זה? מה אנחנו נותנים ומה אנחנו לוקחים? ביום ראשון, ה-28 לחודש, עדי שצופה בווידאו היא אמרה לי, למה אתה אומר רק תאריכים? תגיד גם ימים, זה הרבה יותר קל. אז עדי, אני לוקח את ההצעה שלך בכיף ובססון, ואת צודקת 100%. יום ראשון, ה-28 לחודש, מרקורי יעמוד בדיוק במרובע לאורנוס. אנחנו כבר מרגישים את זה, הרגשנו את זה בשבוע האחרון, ואנחנו נרגיש את זה גם השבוע, אבל יום ראשון הוא כזה יותר אינטנסיבי מהבחינה הזאת, כי האספקט מדויק, במיוחד ב... שיחות בינינו, בתקשורת בינינו, באיך שאנחנו מתנהלים עם הסביבה, לשים מאוד לב, להיות מלאי טקט, להיות דיפלומטים יותר, לא להיות קצרי סבלנות, לא להיות שונים ואחרים מדי, לא למרוד למען המרדנות, לא להיות דווקאים, מה שנקרא מהמילה דווקא. ב-29 הירח יהיה מול פלוטו בלילה, אבל כבר משעות הערב צריך מאוד לשים לב לרגשות שלנו ולא לתת להם להפוך לסוערים או דרמטיים מדי, להיות יותר הגיוניים. אנחנו מגיעים, יש לנו בילדאפ אנרגטי ככה, 29, 30, אתם תרגישו את הבילדאפ הזה, אתם תרגישו את הרגשות ככה תוססים. הירח הרי קשור לגאות ולשפל, לכל מה ש...
בעצם נמצא במצב נוזלי. האמת היא לכל החומר, אוקיי? כל החומר ברגע שהירח מתקרב, הרי מה זה סופרמון? סופרמון זה שהירח מאוד קרוב לכדור הארץ. בעצם נמצא במה שנקרא פריג'י. וההשפעה שלו על החומר שמתקרב אליו היא גדולה. אנחנו לא רואים את זה באבנים כי הם קשה להם לזוז בחומר מוצק, אבל אנחנו כן רואים את זה בים ובכל מה שיש בו נוזל. ואתם צריכים לזכור שגם אנחנו, אפילו אנחנו מדברים במובנים פיזיים לחלוטין, אף על פי שאנחנו יודעים שבאסטרולוגיה הירח מסמל את הרגש, מסמל את הפנים, מסמל את הנשיות שבכולנו, שבכולנו, את האינטואיציה שלנו, את היכולת שלנו לספוג מהחיים משהו ולהפוך אותו לאישי, להזדהות איתו, לקבל ממנו אולי ביטחון רגשי ומשמעות אישית. אז אנחנו נרגיש את זה, אנחנו גם 70-80% מים, 78, לא זוכר, 72, אנחנו מרגישים את זה, גם פיזית וגם רגשית. אז ה-31 הוא באמת יום כזה שאנחנו מגיעים לשיא מהבחינה הזאת. יש לנו גם את הסופרמון, גם את הליקוי ירח מיד אחר כך, שהוא גם בלומון. יום, זה היה יום רביעי, דרך אגב, ה-31, והכל בצמידות לסרס, כפי שאמרתי, אלוהי דמטר. ביום חמישי הראשון לחודש, הירח יהיה בצמידות לרגולוס. יש 4 כוכבים שהיו נחשבים בשמיים, הכוכבים המלכותיים בעבר, וחשבתי שיהיה נחמד שנציין כל פעם שהירח נצמד לאחד כזה. אז רגולוס, שומר הצפון, הוא בעצם נמצא בלב האריה, קורליוניס. והוא דיבר הרבה גם על יכולת להיות מצביא בחיים שלי, לקחת את המטרות שלי קדימה ולנהל איזשהו מאבק לפעמים, לנהל איזושהי מלחמה, איזשהו קמפיין למען הדברים שאני מעוניין להשליט, לעשות, ליצור חותם בעולם הזה. ואומרים שהוא גם מאוד היה טוב לאצילות ולכבוד. אבל עוד פעם, במידה ואתה לא מתנהג עם זה בצורה מוסרית, אתה צפוי לאסונות וטרגדיות נוראיים, והכל נדון לכישלון בסוף, כלומר לא הכל טוב. אז כשרגולוס נצמד אל הירח, בסך הכל מדובר על זמן שבו אנחנו הופכים להיות חופשיים יותר, נועזים יותר, עם כל מה שקשור לרגש שלנו, עם כל מה שקשור גם לאינטואיציות שלנו ולנשיות שבנו. אז זה זמן שקודם כל להיות יותר רכים, זה חשוב, כי כל התחושה, אנחנו מדברים פה על תחושה של אריה, של לביאה, כל התחושה הזאת יכולה להביא יותר מדי דרישה בכבוד, יותר מדי דחיפה קדימה, יותר מדי נועזות שיכולה להיות לא נוחה לבני הבית והמשפחה. אז שמה צריך לשים לב, אבל בסך הכל זמן שאפשר גם מאוד ליהנות בו ולעשות פה דברים שלא העזנו לעשות. אז זה יום חמישי בערב, לחוטפננו, ובאותו ערב גם הירח יהיה במעובה למרס, אז להיזהר ולא להיות אימפולסיבי מדי, זה עוד פעם הזרה דומה. לא להיות אימפולסיביים מדי, להיות יותר מחושבים והגיוניים, ובאמת ליהנות מהגל, לגלוש עליו, לא לתת לו, לערבל אותך בתוכו, כמו במכונת כביסה. ביום שישי, הירח יהיה מול נפטון, אם אתם קצת מבולבלים, קצת מבואסים על עצמכם ששכחתם משהו, לא להיות יותר מדי ביקורתיים. וזה בערך הכל מה שהיה לי להגיד לכם לשבוע הזה. אני מאחל לכם ירח מלא נעים, סופר מונעים, בלו מונעים וליקוי ירח נעים. ותודה שאתם צופים, תודה שאתם מגיבים, תודה שאתם משתפים, תודה שאתם שם. ותודה לצמח. נינה, להתראות.